תאיר, מה קורה? היי ספיר, מה נשמע? בסדר. טוב, אז האמת שטוב ששאלת מה קורה, כי אני ככה במצב קצת מבלבל, אני אגיד לך למה, אני מסתכלת באתרים של החדשות ואני רואה שבאמת כל אתר אומר תחזית אחרת, חלק אומרים ישראל מנצחת את המלחמה, חלק אומרים ישראל מפסידה במלחמה, הכל נורא מבלבל ואני באמת כבר לא יודעת מה לחשוב, זה נורא. כן, האמת שזה באמת מבלבל, בצורות חדשות, בטח בזמן המלחמה, אבל האמת שיש קבוצת חוקרים מהאוניברסיטה העברית שנקראת פרופסי, שזה בדיוק מה שהם עושים. בודקים תחזיות של הישראלים בקשר לתוצאות המלחמה וההשלכות שלה. אז מה הם בחנו במחקר הזה שאתה מדבר עליו? הם רצו להבין מה הישראלים חושבים על העתיד, איך הם תופסים את העתיד לאחר המלחמה, וגם לדעת מה התחזיות של הישראלים, ומה התפקיד של התקשורת בעיצוב התחזיות האלה. שאלות באמת גדולות, אז איך הם עשו את זה בפועל? הם באמת לקחו מדגם מייצג של החברה הישראלית וסקרו אותו לאורך 2 תקופות במהלך הלחימה. הם שאלו שם שאלות על הרגשות, על התחזיות, צריכת התקשורת של אותם משיבים, ובעצם רצו לבדוק מה התחזיות שלהם לגבי ישראל לאחר המלחמה. אז רגע, תחזור שנייה אחורה, תחזיות של ישראלים? אני לא יודעת מה איתך, אני מכירה חזאי אחד, הוא נמצא במהדורת החדשות בסוף, אז איך זה קשור למלחמה? נכון, אז באמת אנחנו מכירים את החזאי של מזג האוויר, אבל תחזיות יש בכמה תחומים. יש תחזיות שקשורות בפוליטיקה לצורך העניין, כמו מדגם, ויש גם תחזיות שקשורות במשברים ומלחמות. נחזור לצורך העניין לאחת הדוגמאות מהמחקר שדיברנו עליו. תחזית אחת שהשתנתה באופן משמעותי לדוגמה, היא קשורה באורכה של המלחמה. בסקר הראשון שנערך בתחילת אוקטובר, כ2% מהמשיבים חזו שהמלחמה תימשך בין שנה לשנתיים, שרובם חשבו שהמלחמה תארך בין שבועות לחודשים ספורים. לעומת זאת, בסקר השני שהיה בינואר, כ1/3 מהמשיבים חשבו שהמלחמה תארך יותר משנה. אז רגע, אם אני מבינה נכון, ככל שעובר הזמן, אנחנו יותר פסימיים? כן, וזה אולי לא מפתיע במיוחד, אבל מעבר לנתון העגום הזה שמראה שאנחנו הולכים ונהיים יותר פסימיים, יש נתון מעניין נוסף. אנחנו רואים שבין שני צופי הערוצים המרכזיים, ערוץ 12 ו-14, יש הבדל משמעותי בתפיסות. בואו נתחיל מהרגשות. הסקר בדק את רמת הלחץ, עצב, פחד ותקווה שצופים ומשיבים הרגישו. והוא ראה שבאופן כללי, ככל שצופים יותר בטלוויזיה, כך רמות הפחד, לחץ ועצב עלו, והתקווה בהתאם ירדה. האמת שאני מצליחה קצת להתחבר, כי זאת אומרת, גם אני בתקופה הזו הרגשתי קצת יותר לחץ, פחד, עצב, וטיפה פחות אופטימיות. אבל מה שמעניין זה שבאמת הרגשתי את זה לפני שהדלקתי את הטלוויזיה, ודווקא כשהדלקתי אותה, הצלחתי לשלוט ברגשות האלה בצורה קצת יותר מבוקרת. נכון, וחשוב לזכור שלמרות שיש קשר בין הרגשות האלה לצפייה בטלוויזיה, הקשר הזה הוא דו-כיווני. יכול להיות שמישהו צפה בטלוויזיה וזה עזר לו לשלוט בלחצים שלו, אבל בניגוד יכול להיות שיש בן אדם שצפה בטלוויזיה, וכתוצאה מהצפייה הוא הפך להיות יותר לחוץ, מפוחד או עצוב. טוב, אז הבנתי שבאמת הקשר קיים בין הטלוויזיה לבין הרגשות, אני רק לא בטוחה מה הקשר לערוצים 14 ו-12. אז אנחנו רואים שבסקר שהתקיים בסוף אוקטובר, צופי ערוץ 14 העידו על פחות פחד, לחץ ועצב מצופי ערוץ 12. בהתאם, הם העידו על רמות יותר גבוהות של תקווה, מגמה שרק התחזקה בסקר השני שנערך בינואר. אז הבנו בעצם שצופי ערוץ 14 חשו פחות רגשות שליליים. השאלה אם זה באמת מעיד על התחזיות שלהם. אז הסקר מצא שדווקא כן, צופי ערוץ 14 היו אופטימיים יותר ביחס למצבה של ישראל בעתיד, וחזו שמצבה של ישראל יהיה טוב יותר לאחר המלחמה מאשר היה לפניה. טוב, אז אני מבינה לאן זה הולך. בעצם צופי ערוץ 12 היו פחות אופטימיים, גם ביחס למצב של ישראל לאחר המלחמה, וגם למצב של ישראל ביחס לעתיד בכלל. בדיוק. אז אנחנו מבינים שיש הבדל בין הצופים של ערוץ 12 לצופים של ערוץ 14. אבל דווקא נקודה מעניינת זה שאולי באמת מה שמסביר את ההבדלים בין התחזיות, זה העובדה שיש להם נתונים דמוגרפיים שונים ולאו דווקא הצריכה של החדשות בטלוויזיה. נכון, ואנחנו גם רואים בסקר הזה שיש הבדלים בין הצופים של ערוץ 12 ל-14. הצופים של ערוץ 14 יותר ימניים ודתיים בממוצע מצופי ערוץ 12. דבר שיכול להשפיע על התחזיות, אנחנו יודעים שגם לדת יש השפעה על תחזיות, ככל שאנשים דתיים יותר הם אופטימיים יותר. אוקיי, אז הבנו שיש לזה השפעה. כן, אבל זה לא כל הסיפור. זו שאלה שהסיקה גם מקבוצת המחקר, ולכן הם בדקו את הנתונים בהצלבה לרמת הדתיות והנטייה הפוליטית של כל אחד מהמשיבים. הם הגיעו למסקנה מעניינת. לדמיין יש 2 אנשים. שניהם דתיים באותה מידה ובעלי אותה נטייה פוליטית. רק שאחד מהם צופה בערוץ 14 והשני לא. בממוצע, מי שצופה בערוץ 14 יותר אופטימי ממי שלא. האנלוגיה הזו עובדת גם על ערוץ 12. מי שצופה בערוץ 12 יהיה יותר פסימי ממי שלא. זה היה בולט במיוחד בסקר שנעשה בינואר, מה שמדגיש את הפסימיות הגוברת ואת הכיתוב שגובר בין שני הערוצים. וואי, תקשיב, אני מה זה שמחה שנתקלת בי באמת, עכשיו אני קצת פחות מבולבלת, אבל גם קצת מבינה יותר שאנשים שונים חושבים בצורה שונה, גם בתחזיות שלהם, וזה בא לידי ביטוי גם בהשלכות והחשיבה שלנו ביחס לעתיד, אם אנחנו אופטימיים יותר או פסימיים פחות,
ואם אני לא טועה, וככה לפי הראייה שלי, אז יש לזה גם השלכות על מקבלי ההחלטות שלנו, אבל גם עלינו כאזרחים. בדיוק, וזה המקום שלנו לחשוב איך אנחנו מונעים את התחזיות הפסימיות להתממש, ומקדמים את התחזיות האופטימיות למען עתיד טוב יותר. אמן. נלך לקפה? יאללה.